אנחנו ממשיכים כאן ל-6 דקות ו-40 שניות כפול 9 אומנים, ובסוף תהיה בחלל אחר למטה מסיבה. תנועה ציבורית היא קבוצה שמתעניינת באפשרויות הפוליטיות והאסתטיות שתמונות בקבוצת אנשים שפועלת יחד. זה תצלום מתוך טקס 2007 שהתקיים בתל אביב. תצוגת אופנה של פריק שואו עם אישה מוזיקנת אמיתית, כן, נגעתי, זה לא יורד, גמת, ענק, אישה שמנה, ממש קרקס שלם על הפודיום, ואנחנו לקחנו מיקרה חמודה, קטנה, והפכנו אותה לאוניגווארה. זה מיקרה אוניגווארה, אוטו שכולו שט. 640 מנצח את 2020, אבל 2020 גם קיים. לכל התחום הזה של אנימציה ווידאו קליפים, אני נכנסתי בעצם מהפסלים האלה, ומתוך איזשהו רצון לראות איך הם מתנהגים כשמאירים אותם. וכפי שראיתם, גם כתבנו את זה על הפליירים, וגם אנחנו, זה חלק מהחוקים של הפצ'ה קוצ'ה, 6 דקות 40 שניות, 20 פריימים 20 שניות, כל צורת ביטוי מקובלת. אוהד נערין, בבקשה. שעבדה בעיקר על שינוי של תאורה והמוזיקה שרונה עשתה לפי השיר של שאול צ'רניחובסקי, אני מאמין. להציג את פרויקט הקומיקס הפולני-ישראלי. אני מראה לכם היום סך הכל סקיצות, הפרויקט שלנו רק התחיל, אנחנו היינו 10 ימים בפולין איתם, ועכשיו הם הגיעו לפה ל10 ימים בישראל. אלה עוד סטריאוטיפים שהיו, בעצם מה שאני מראה כאן, הקשקושים, זה ממפיות של מסעדות שבהם אכלנו בפולין. אנגלמאייר מצא בפולין תרנגולת מגומי, ומיד הוא החליט לצלם למסע שורשים בפולין. חלק מתוך העניין של פצ'ה קוצ'ה זה ביטול ההיררכיה. אנחנו מביאים כאן אומנים בעלי שם, גדולים, מיוחדים, שכבר קנו את עולמם בארץ ובחול, ואנחנו מביאים מצד שני אומנים בתחילת דרכם. אני אוהבת לצלם בסטודיו, כי אני אוהבת את הלוק היפה והמושלם. היה לי קצת בעיות עם זה בבצלאל. אמרו לי שאני עושה אופנה, ושזה לא אמנות. אז בסדר. זה מועדון, היה לזה ויכוח מאוד גדול דווקא שהצגתי את זה, כי הם בעלי המועדון, ואמרו לי, מה, ככה בעלי מועדון נראים, הם נראים כמו פועלים, וזה וזה, וכאילו, הייתי צריכה להתווכח איתם, שזה אלה בעלי המועדון. זה היה הבעיה, כאילו, ממש. סדרת
גופי תאורה שברגע שמדליקים אז מגלים מה יש בפנים, או שזה מטריה שבורה או שזה חרב. זה הוצג בחיפה כמה חודשים לפני שחצי מחיפה עזבה, והרעיון הוא שבעצם במקום לשים רעיתים בתוך ארגזים, הרי הארגזים יהיו רעיתים. אנחנו עושים תיאטרון, סוג של תיאטרון, כשהדגש שם זה על יצירה של קונטקסט, כלומר התיאטרון, החוויה של התיאטרון כקונטקסט. הדרך שבה אנחנו מנסים להגיע לזה זה להתייחס לגוף בתור פטיש, לא בתור דמות או סיפור. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו ונתנה לו כמיהתו. כן, קודם כל תני קרדיט למי שאפשר לנו לעשות הערב הזה. למשל, טייטמן קליין זה צמד האדריכלים מטוקיו שהגו את כל הערב הזה ודי בזכותם אנחנו פה היום. אז תודה להם, קודם כל. האירוע בטוקיו, הפצ'ה קוצ'ה בטוקיו? היה היום, לפני שבע שעות היה. לפני שבע שעות היה הפצ'ה קוצ'ה בטוקיו? אבל אני אגיד לך משהו, בתור מישהו שהייתה בפצ'ה קוצ'ה בטוקיו כמה פעמים, אנחנו מכניסים אותם בכיס הקטן. תודה אחת קטנה, אפרופו התודות שיש כאן, לחברת פאזה, הפקות, שבעצם ארגנה את כל הדבר הזה, ולפז ולאיפטוש ולדדי ולרסטה, שגם אפשרו לכולנו להיכנס פה בחינם וליהנות מכל הדבר הזה, ואנחנו מחויבים, אנחנו נדבר על זה אחרי, אנחנו מחויבים לעשות ארבעה אירועים כאלה בשנה.